מה, רפי, מה עושים? אנחנו עושים לו דירוג נמוך, יפה, קצת גזירות מלמעלה. עכשיו יש לי קטע. נו. אני עם הכובע הפוך. כשאני נכנס לזה, מסדר אותו, מתרכז רק בתספורת, לא רואה כלום מעבר. שיפה, אתה אומר? הסיכוי שלו. מה היום הכי עמוס במספרה? כל יום. שישי זה יותר אפס בצדדים. גלגלות, שישי גלגלות. אין לכם איזה יום קליל כזה בשבוע? תלוי למה אתה קורא קליל. מה זה קליל בשבילך? קליל בשבילנו זה יום של ספר רגיל. אתה לא ספר רגיל. אני לא ספר רגיל, אני סופר ספר. או. תכף תראה את התוצאה, אז אתה תבין שאין פה חיתופים. מה לעשות את זה טוב ומהיר. איזה שיער יותר קל לספר? בלונדיני או שחור? שחור. סיימנו. זאתי תספורת לחתונה.